סיכום בנקודות, של שיעור מספר 14. נקודה ראשונה. למדנו בשיעור הקודם, ג' כללים בקבלת התחתון מהעליון. א', הקבלה היא מהעליון. בסוגריים, לא מהתחתון ולא מעלי עליון. נקודה שנייה. כלל ב', קבלה מבחינה שכנגדו, דיינו על סוג המסך וגובה הקומה שיש למקבל. בחינה ג', הקבלה היא ממלכות די עליון, שהיא זו שמעברת ועושה את הזיווג. נקודה הבאה. בשיעור זה למדנו על נשמת אדם הראשון. והיחס שלו, דהיינו מקומו בסדר העולמות. נקודה הבאה. ראשו של אדם הראשון שייך לעולם הבריאה, שהוא בחינת נשמה, ולכן אדם הראשון נקרא נשמה. נקודה הבאה. רגליו של אדם הראשון הסתיימו במקום חזה די יצירה, ומעולם הזה שנקרא גדלות כלי הקבלה, או הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, אין לו כלום. נקודה הבאה. למה שאנו קוראים עולם הזה בשפת הענפים, אין זה אלא בבואה מעוותת בזמן ומקום של מלכות די אינסוף, או מלכות דמה וגר די חוכמה, שניבטים דרך המראה, שבהם כידוע בעולם הרוחני אסור לקבל. כידוע בעולם הרוחני אסור לקבל. אלא כל תפקידם הוא רק לגרות ולייצר השתוקקות. נקודה הבאה. זעיר אנפין ונוקבה דאצילות הם המולידים את נשמת אדם הראשון. אולם כדי להוליד, הם חייבים לעלות להיכל אבא ואמא, כי במקומם הם קטנים, וקטן אינו מוליד. נקודה הבאה. יוצא שכל פעם כשאתה רוצה להוליד את האדם שבך, אתה צריך להעלות את הזירנפין ומלכות, דהיינו, הקדוש ברוך הוא והשכינה, שהרי מההסתכלות הקבועה שלך עליהם, אפילו במצב הקדושה, הם עדיין קטנים. נקודה הבאה. אדם הראשון נולד בעולם הבריאה, שהוא מבחינת ראשו, כאשר עולם הבריאה עלה ומלביש על זירן פינדי הצילות. וגרונו
במקום מלכות האצילות, וגופו בבריאה ורגליו עד מקום חזה די יצירה. עד כאן היום, תודה רבה.